לרוץ יחד, כתבה ריקי זקן. חברי נסע רחוק לטייל בארצות הסתיו, ועכשיו הוא שב, אין צורך בעוד מכתב, הוא שב. אז שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה, כשראיתי אותך. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך שחיכיתי לך. כי היית חסר, כי אתה חבר. ואני יכולה להסתכל לך בעיניים ולומר לך, התגעגעתי אליך. כי הרגשתי מין קצוץ מוזר בלב, ככה זה כשאתה אוהב. ומהסתיו, מה הבאת? ספר. והזמן, האם עבר לך? מהר? עכשיו אתה יכול להסתכל לי בעיניים ולומר שלא שכחת, ולומר שגם אתה התגעגעת, כי חזרת. זוכר, שיחקנו כאן תופסת רגע לפני שנסעת. רצת מהר נגד הרוח, הרוח ליטפה לך פנים וצוואר, וכשתפסתי אותך היית מאושר. רצית להיות התופס, אמרתי אי אפשר, הקיץ נגמר, צריך לרוץ למקום אחר. השארת אותי בקיץ ונסעת אל הסתיו, ועכשיו אין צורך בעוד מכתב. שמחתי וקפצתי, רקדתי מרוב שמחה, כשראיתי אותך. ואנו יכולים להסתכל זה לזו בעיניים, לשלב ידיים ולרוץ יחד. חבר חדש, כתבה ריקי זקן. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. לבוש היטב בחליפת חלל, תחילה לא הבחנתי בו בכלל. פתאום הוא הוריד את הקסדה, שאל האם אוכל לרגע להחזיק לו אותה, הושיט ואמר תודה. לא ידעתי אם לילדים זה מותר להכיר פתאום חייזר. החזקתי את הקסדה, היא הייתה קשה, אמרתי לו בבקשה. הזמנתי יום אחד חייזר לבריכה, הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. לא הייתי בטוח אם מותר לשאול חייזר מה הוא מרגיש. הבטחתי שאשמור לו על הקסדה מכל משמר, אם זה יגרום לו להיות יותר מאושר. אבל אז אמר החייזר שהוא לא רוצה יותר להיות חייזר. סיפר שהכוכב שלו קר ולעיתים מנוכר, ועכשיו הוא החליט שהוא נשאר.
אז הזמנתי אותו שוב לבריכה. הייתי בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. שאלתי אותו, מה יגרום לחייזר לשוב לביתו ולהיות מאושר? הוא ביקש והבטחתי שנשאר חברים לתמיד. לא ידעתי איך בדיוק אפשר לשמור על קשר עם חייזר, אבל הבטחתי כדי שהוא יהיה מאושר. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר, רק ציפור אחת יצאה לשיר. לה לא מפריע אם הבוקר קריר. לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם, לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר, לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. כמו דג, כתבה ריקי זקן. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים, ובתוך המים אהיה אני כמו דג שוחה שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצא על השמש לספר לה ולצחוק, שרק דגים יודעים לשתוק. מדוזה סגולה, כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה, גלבה גל עבר וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. בחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים.
והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה. הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה. ואני חבר לה מרחוק, כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק. חבר וחברה, כתבה ריקי זקן. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה והיא סיפרה שהיא אוהבת אותי. איזה כיף וכך קרה, גילתה לי חברה שהיא אוהבת אותי. דגדגה לי את הבטן וקצת את הסנטר. יצאנו יחד לחצר. היא כתפה פרח, אמרה זהו פרח לחבר, והיא צחקה וחיכתה שגם אני אספר. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה וסיפרתי לה אני בעצמי שאני אוהב אותה עד העננים. היא תמיד מחייכת כשאני אומר לה שאני אוהב אותה. אז אני אומר לה כל יום לפחות פעמיים שאני אוהב עד השמיים. ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון. גיבור, כתבה ריקי זקן. אתמול נפלת, בקושי קמת, מצאת פצע מדמם. פחית בכאב, טיפלת בפצע מכל הלב. ישבת בביתך עם פצע פתוח, רק רצית להיות לבד
ובטוח. שיעבור ולא יחזור. ותראה אותך, איזה גיבור. קמת בעצמך, הדלקת את האור. איבדת כיצד הפצע מגליד כל יום עוד קצת. ומה שנשארת זו רק צלקת קטנה מתבהרת. ואתה גאה בה. ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשום בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור, החליף ענן לבן, בישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור. שואלת מיתר, ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, מדוע היום הגעת לכפר? זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע. וספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן, האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר, חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר, הגיע הגשם אל האר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמוח. האדמה ביקשה בנימוס, שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, כי רק גשם ירווה צמאונה, ושיבולת בשדה התחננה. עצים ביקשו, צמרת רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר, בבקשה גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה, אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר אל ענן אפור חיכה, תודה ענן אפור, אמרה מיתר, ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר. מי שיודע לשמוח, כתבה ריקי זקן. מי שיודע לשמוח יכול להתקרב, מי שיודע להבין
לב. מי שיודע להקשיב הוא יקר, הוא חביב, והוא צועד לו בקלילות, תמיד יש לו סבלנות, והוא מביט בסקרנות. מי שיודע להתבונן מבחין לו בכם, הוא קרוב, הוא חבר, הוא לא סתם אומר. והוא פוצח ברון ברגע נכון, מאיר כלנית ישנה, כי הגיע העונה. מי שיודע לשמוח צוחק בכל הכוח, כי הוא המנצח. אדון חורף, כתבה ריקי זקן. אדון חורף יצא לחפש את גברת שמש, ואצלו סוער וקר, שלג על ההר. עץ הרום ניגש אמר, חורף טוב, עשני מאושר, לחפש את החמה, העץ זקוק לנחמה. יצא אדון חורף לדרכו, מעליו ענן אפור, מפלסים דרכם בקור. יצא אדון חורף, קודר ובטוח, בצעדים כבדים, נגד הרוח. לחפש את גברת שמש הרותחת, ולהזמינה להיות אורחת, ליומיים או שלושה, שתביא הנה את חומה, כי העץ זקוק לנחמה. אדון חורף נסער, הגיע למדבר, פגש את גברת שמש מאחורי הער, סיפר שצריך אותה, שתפשיר יום קר. אמר, בואי היום ולא מחר, בואי ליומיים או שלושה, והעץ יהיה מאושר. בואי החמה החמימה, זקוק העץ לנחמה. אדון חורף וגברת שמש מתחבקים, קשת בענן בשמיים מציירים, ועל הקשת דוארים, להביא מעט חום אל ארץ קרה, ולשוב בחזרה. יום חורפי, כתבה ריקי זקן. היי ילד, אל תהיה עצוב, חכה ותראה, הקיץ ישוב. כן עכשיו מעט גשם, ומודיעים שצפויה שערה. היי ילד, חכה, השקט מגיע אחריה. קצת בבית, קצת סגור, הגשם ייגמר, השמש תשוב. הילד, הבט לשמיים ותראה, עונה באה, עוברת, מתחלפת, לא נורא עם שערה. הילד, חכה, השקט מגיע אחריה. שוב תוכל לצאת, הבט לשמיים, הבט. באמצע הסערה,
יוצאת קרן שמש, יוצאים גם כל צבעי הקשת. הילד חכה אחרי שערה, מגיע לו שקט. נשיקת לילה טוב, כתבה ריקי זקן. הגיע הרגע להיפרד, להתראות ביי ביי, ושי לשי בין כפותיי. שי לי בין כפות ידיי, נשיקה קטנה בצפונת, ושלך היא הקטנטונת. שמור אותה מכל משמר, והיא תספיק לך עד הבוקר של מחר.